אז גם אותה לחשוב שאתה הכי אוהב אותה בעולם, שאתה תמיד תאהב אותה, שבמובן שאת כל המעמסה הרגשית של זה שהיא רוצה להרגיש טוב, היא מפילה עליך. זה לא בהכרח אפשרי. אם ניקח את שני הדברים שדיברנו קודם, אחד, אתה צריך להרגיל אותה, תראי, גם את צריכה לאהוב את עצמך. שתיים, לא משנה מה אני אעשה, אתה אף פעם לא תהיה מרוצה. לא ברמה הפרסונלית, אלא בקדר שלא משנה מה יהיה, אף פעם לא תהיה מרוצה. כשהיא תבין את שני אלה, היא פחות תהיה קנאית. אבל אם היא חושבת שאתה צריך לגרום להיות מאושר, מאושרת, פלוס אתה צריך, פלוס היא באמת חושבת שיש אפשרות שהיא תהיה בטוחה שאתה רק איתה, אז הלך עליך. מאיפה יש לך כוח, ומאיפה יש לה כוח, ויש לה נותן לה את הכוח. ואיך בעצם, איך בעצם משנים את הדפוס הזה של משנים קצת דברים בסיטואציה? תראה, באופן יחסי, השאלה כזאת, נגיד שהיית מראה לה שאתה אוהב אותה יותר, האם אתה חושב שהיא לא הייתה חוששת מפניך? יכול להיות שהיא גם הייתה חוששת, זה לא מחויב שאם אתה אוהב אותה יותר, כי אני לא רוצה לתת לך את התשובה של תאהב אותה יותר, ואם היא תראה שתאהב אותה יותר, אז היא לא תקרה. זה לא בהכרח נכון. מהניסיון זה מגדיל את הפחד. לא. לא נכון. לפעמים זה מגדיל את הפחד, לפעמים זה מקטין את הפחד. זה גם התשובה לשאלה שלך עליו, למה הוא לא משקיע יותר. כי הוא מפחד שאם הוא ישקיע יותר, הוא מגדיל את הרצון, ואז הוא יכול להסתבך עוד יותר. עכשיו, אתה מבין מה אני אומר? מהיבט מסוים, אם אתה תיתן לה יותר אהבה, יכול להיות שהיא תגיד, באמת? לפי עכשיו עוד יותר היא תהיה קנאית. מהיבט שני יכול להיות, אם תיתן לה יותר אהבה, היא תגיד, הוא אוהב אותי, אז אני אהיה פחות קנאית. ולכן אולי הפתרון, אתה צריך לתת לה פחות אהבה ואולי. ואז היא תגיד, טוב טוב, לפחות הוא לא בוגד בי, או לפחות הוא לא עושה לי את זה מול העיניים, או לפחות זה לא עם החברה שלי. תבין, היא תגיד, טוב, תאמין? או לפחות הוא לא מספר על זה. תבין, סתם. אבל מה האמת? שאין לזה פתרון מוחלט. הפתרון הוא כזה, אחד, להזכיר לה שבסופו של דבר היא צריכה גם לאהוב את עצמה. שתיים, להזכיר לה שבסופו של דבר להבין שלא משנה מה אתה תעשה, היא גם לא תהיה מרוצה. היא צריכה להבין את זה. אם היא לא מבינה שהאחריות היא גם על עצמה, וגם שלא משנה מה היא תעשה, מה אתה תעשה, היא תמיד תהיה גם לא מרוצה, זה לא יצליח. איך להציג את ההבנה הזאת? בדיוק כמו שדיברתי קודם. אם לדוגמה אתה, נגיד, מתעלק עליה, אז אתה בעצם מעביר לה מסר, אני חייב שאת תאהבי אותי. עכשיו, אני חייב שאת תאהבי אותי, אתה באמת, וגם אתה חייב לאהוב אותי. אם לדוגמה נגיד שלך יש בעיה, תגיד, אוקיי, אני אסתדר לבד. בסדר, אני אסתדר לבד, או לא משנה שאני אשאר, אבל נגיד, תאומה, נגיד סוף שבוע, נגיד שאתה אומר לה, טוב, בסדר, אז אני גם יכול להיות לבד, אני לא חייב כל מה להיות ביחד, נגיד, במובן שאני יכול להסתדר לבד, אז זה כאילו מעביר למסר, אוקיי, רגע, גם אני יכולה להסתדר לבד אליי. מצד שני, מה הבעיה? ששני המסרים האלה של אתה יכול להסתדר לבד, שבן אדם יכול להסתדר לבד פלוס, אף פעם לא תהיה מרוצה, הם גם כן מפרקים את הזוגיות. אם אני יכול להסתדר לבד, ואני גם אף פעם לא מרוצה מה שאני לא אעשה, בשביל מה להיות איתו. ולכן יש פה, לכן זה בעיה. אין לזה תשובה מוחלטת. בצד שני, ככל שהיא מבינה יותר טוב את העקרונות הבסיסיים, אז היא מתייחסת לזוגיות כאל משחק, אז יותר קל להגיד לה, תקשיב, רוצה זוגיות? כן, אז את חייבת להבין שאת חייבת גם להתפשר. את לא יכולה ללכת עד הסוף, את רוצה טוטליות וזה אין טוטליות. טוטליות זה להישאר לבד. אם היא תבין את זה, אז היא תגיד לעצמה, בגלל שאני יותר רוצה זוגיות, לכן היא מוכנה להתפשר להיות פחות נגיד קנאית. זה כבלים שניתנים לשינוי את הבן אדם? כן, אם אתה יודע איך לעשות אותם, אז כן. עוד פעם, זה לא בכך שאתה עכשיו יודע לשנות את זה, אבל כן, בעיקרון כן. כן, התשובה היא שכן. אם אתה עובד מסודר, שיטתית, וכו' וכו', אז כן. אפשר לגרום למישהו לקנא פחות, נגיד שהוא יעריך את עצמו יותר, וכו' וכו'. נגיד שהיא יותר תעריך את עצמה, או שהיא פחות תהיה תלויה בך, ומצד שני גם פחות אוהב אותך. אפשר לקבל את זה לאיזשהו כיוון ככה, שהוא קשור? כן. אני רוצה לקבל את זה לעניין המזלות, שזה אמונות. אוקיי. אבל
אתה מאמין שזה אמונות, כי אולי זה נכון. יכול להיות שזה נכון. אוקיי. יש עניין של הורוסקופ ומזלות, של התאמה בין אנשים, ולפחות מהניסיון שלי, אני באמת שמתי... זה לא נכון בעיקרון. ברמה הלוגית זה לא נכון. כל שני מזלות יכולים להתאים אחד לשני. למה? כי כל שני בני אדם יכולים להתאים אחד לשני. אין מזל שמתאים יותר למזל אחר. אין דבר כזה. יש דבר כזה של יותר מתאימים שני אנשים אחד לשני? לא. בכלל באופן כללי? בכלל באופן כללי. תלוי ברצונות שלהם. בדיוק. זה כמו לשאול אם יש סיטואציה שיותר טובה. יותר טובה למי, למה, תלוי ברצון, תלוי בתאריך, בשעה. אין סיטואציה שיותר טובה. למה שאלת את זה? כי לפעמים זה פשוט, הגעתי למסקנה אולי שאולי אולי יותר קל כאילו לבחור באנשים כבר עם איזשהו בסיס מסוים שהוא יותר okay. מתאים לי מבחינות מסוימות. אין דבר כזה. אתה יכול להגיד שכרגע יותר נוח לך להיות במחיצתם. תראה, השאלה מה אתה מחפש? כי אם אתה מחפש נגיד חיים קלים, אז באופן יחסי, אם אתה תהיה בקשר עם מישהי, או באינטראקציה עם מישהו שחושב פחות או יותר כמוך, אז בהנחה שאתה חושב נכון, ויש עוד מישהו שחושב נכון, יהיה לך יותר קל במחיצתו. שזה דרך אגב, אחד מהסיבות שאני מלמד את מה שאני מלמד. זה אחת מהסיבות, כי ככה, ככל שיותר אנשים יבינו את זה, פשוט יהיה יותר קל ללכת ברחוב. יותר קל תקשר עם אנשים. זה גם אחת מהסיבות שיש לך אינטרס לקחת את מה שאני מלמד ולהעביר את זה הלאה, כי ככה יהיה יותר אנשים נורמליים ויותר קל תקשר עם אנשים. אלא מה שמצד שני, אם הכל יהיה מושלם, זה גם לא יהיה מעניין, ואז מהבית הזה, אולי עדיף לך דווקא לקחת מישהי שחושבת הכי הפוך ממך, דווקא איתה מדבר שזה אחד מהסיבות שבגלל אני לא מסביר את כל מה שאני יודע, כי אני רוצה שימשיך להיות מעניין. אם אנחנו ניקח את זה לשורש העניין בעצם. נו. אם אתה אומר כאילו שאתה רוצה כאילו להגדיל את כמות האנשים שפועלים לפי דרך מסוימת. אולי זה הדבר הנכון. אם הכל נכון, וגם לא נכון, אתה בעצם, אתה מנסה להתערב פה, בוא לא נעבור נושא, זה גם לגיטימי, נכון, יפה, בוא לא נעבור נושא, אבל בוא נחזור לסיפור הראשוני שאין הנושא של קנאה. באופן יחסי, אתה לא כזה? גם כזה. יפה, אז אולי אם תגלה למה אתה כזה ותצליח להיפטר מזה בעצמך, אולי תצליח לשכנע אותה לא להיות כזאת. הבנת? אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? מה הבנת? בעצם אם אני מבין משהו, אז יש יותר סיכוי שאני אצליח להעביר אותו לצד השני. ברור, אם אתה עוד לא יודע איך לפתור את הקנאה אצלך, איך תפתור אותה למישהו אחר. אבל מה קורה ברגע שיש בצד שני... בלוק. אגו. מאוד גבוה, ובלוק מאוד גבוה, ואחיזה מאוד מאוד חזקה. ולך אין אגו מאוד גבוה ואחיזה מאוד חזקה. נגיד שאני שואל את השאלה הזאת, שתי התשובות טובות לי. יש. ברמה הלוגית, אני אשאל שאלה שאחת מהתשובות לא טובות לי. אם הוא יגיד לי כן, לא כס, תפתור את עצמך, אם הוא יגיד לי לא, אני אגיד לו, ואיך פתרת את זה אצל עצמך? אז בעצם התשובה היא שאני לא יודע להסביר מספיק טוב. מה? אני לא יודע להסביר מספיק טוב, להעביר את המסר, אני מחפש סיבות בצד שני, אבל... ואתה לא כזה? האמת היא שאני לא מצליח פשוט להעביר את המסר. אז תשאל את עצמך, הפעם גם הייתה לך קנאה בזוגיות? למה היית קנאי? כי רצית שיעברו אותך, ורצית להיות בטוח שיעברו אותך, ורצית שיעברו רק אותך, וכו' וכו'. נכון? כן. יפה, זה אותו דבר, יצא לבחורה. היא רוצה שיעברו אותה, היא רוצה שיעברו אך ורק אותה. זה מובן. גם מובן, וגם לא מובן. אתה יודע מה יקרה אם אתה תאהב רק אותה? אתה לא תאהב אותה יותר. כי לא לזה שום משמעות. מה זאת אומרת? אם אתה תאהב רק אותה, אבל בלב שלם אתה אוהב רק אותה, אתה כל כך אוהב אותה, עד כדי כך שאתה לא מסוגל לחשוב שאתה אוהב מישהי אחרת. אתה בכלל לא יודע מה זה לאהוב מישהי אחרת.
אז מה אתה מרגיש כלפיה? אהבה. מה זאת אומרת אהבה? למה, אתה יכול לאהוב מישהי אחרת? לא, מה זה לאהוב מישהי אחרת? אם אתה לא יכול לאהוב מישהי אחרת, אתה גם לא יכול לשנוא מישהי אחרת. סתם, זה לא משנה, לא ניכנס לזה. אבל טכנית אי אפשר לאהוב רק אישות אחת, אין דבר כזה במציאות. זה כמו שאחד אמר, אני רוצה שאהבו אותי בלי תנאים. אמרתי לו, אז למה שאהבו דווקא אותך? אתה מתכוון לאהבה רומנטית, כאילו, אהבה לאישה. ברור, אז על מה אנחנו מדברים? זאת אומרת, רגע, אבל אני יכול לשאול אותך מה זה משנה, אם אתה כבר אוהב מישהי ואתה אוהב אותה עד הסוף ב-100%, מה זה משנה אהבות אחרות? מה זה משנה אם אתה לא יודע שום דבר אחר? כי זה אף פעם לא 100%, כי אתה אוהב אותה בזכות זה שאתה יודע דברים אחרים. טוב, בוא נחזור לסיפור הראשוני. מה הבנת לגבי הנושא של הקנאה? שלב ראשון, להבין למה יש לה קנאה. אחד, יש לה חששות לגביך, שתיים, יש לה פחדים לגבי עצמה. היא מפחדת להישאר לבד, היא מפחדת להינטש, היא מפחדת סיפורים. לנסות להבין למה יש לה קנאה, למה? להבין את שורש הבעיה, למה יש לה קנאה. בסדר, אוקיי, נגיד אני מבין, נגיד שהבנתי. זה לא... דרך אגב, יש פה עוד קטע, שהרבה פעמים אישה שהיא קנאית, או גבר שהוא קנא, שזה אותו דבר, היא מגדילה לצורך העניין את הסיכוי שיפגדו בה. ככל שיותר קנאית, כך יותר ממררת את החיים לבן זוג, ואז זה מגדיל את הסיכוי שהוא ירצה לבגוד בה. לעומת זאת, כי מה הגבר בסופו של דבר, אם הוא יבגוד בה, למה הוא בוגד? כי הוא רוצה שיאהבו אותו, מישהי אחרת. ובסוף פונקציה של אהבה. עכשיו, זאת אומרת שאם נגיד היא הייתה מפחדת שיפגוד בהם אחרות, מה שאתה צריכה לעשות, להגיד לו, להראות לו שהיא אוהבת אותו יותר. אם תראה לו שאוהבת אותו יותר, יש סיכוי שפחות תרצה לפגוד באחרות. אבל אם אתה מערערת לו את החיים, כל מה שהוא מחפש לעשות זה למצוא איזה מישהי שלא תמערער את החיים. בדיוק הפוך. על המוח של אנשים לא תמיד עובד ישר, ואז לפעמים אם מערערת לך את החיים על זה שלא בגדת בה, ואז אתה בוגד בה. אז היא אומרת לך, אתה רואה? למה מערערתי לך את החיים? כדאי שתפגוד בי. אתה אומר, לא, אתה רואה למה בגדתי בך? כי מערערת לי את החיים. בסדר, לא לכל דבר יש פתרון. יש ילדים קטנים שהם, אני התכוונתי להגיד, אנשים גדולים שמתנהגים כמו ילדים קטנים, שהיא החליטה שאתה צריך לתת את כל האהבה שבעולם, ולא משנה מה אתה תעשה, לא תהיה מרוצה. אז לא בטוח שהיא בנויה לזוגיות, נגיד. זאת האמת. מה לעשות? אם היא תתחיל לקבל את זה פתאום, אם הוא התחיל להיות אובססיבי כלפי, אם הוא התחיל לתת לה, כאילו, את הדבר הזה. אבל לא בטוח שהוא זה מתאים לו. לא, נניח, תיאורטית, לא. שמה? שהיא רוצה את זה ולהתקבל את זה. את מה היא תקבל? את המוחלטות, שהוא רוצה רק אותה... ברור שהיא לא תרצה גם את זה, היא תגיד לו, אתה חלש, אתה אני לא רוצה גבר כמוך, אני רוצה גבר שמסוגל לאהוב גם אחרות, לא שאתה חייב לאהוב אותי, שאתה רוצה לאהוב אותי, אני רוצה לדעת שיש לך גם חיים משל עצמך, שאתה לא כולם...